אלן קובי. מה נשמע? בוקר טוב. טוב מאוד, טוב מאוד. היכן אדוני? הפעם אני נמצא לא באזור איפה שאכלתי, אבל אני רוצה לספר על המקום המקסים שמצאתי. מכיר את המקומות שאתה מגיע אליהם ורשום רק מילה אחת באותיות קידוש לבנה? רק מילה אחת, בלי הסברים. אתה צריך או להבין לבד, או שמישהו מוביל אותך יד ביד, כמו שאומרים, או חברותה אומר לך, תשמע, לך לשם, לך תאכל. על השלט של המקום כתוב פשוט באותיות קידוש לבנה, מירו, זהו. ובתוך המקום יש, כמו שאומרים, יותר את האוכל הירושלמי. עכשיו, אני נכנסתי למקום וקיבלתי מכת ריח של הסופרית, או התפוחי האדמה של הסופרית, או אתה יכול לראות את התמונות של הקציצות בקר, קציצות בשר בקר. זה אוכל ירושלמי, כמו שאומרים. זה כמו להגיע לשוק מחנה יהודה, אבל במחירים לא של מחנה יהודה. אני אכלתי שם פיטה של קציצות בשר, עם תפוחי אדמה של סופרית, או עם טיפה חריף, לא הרשיתי לו להכניס שום סלט פנימה ב-30 שקלים. המקום כמובן כשר. עכשיו, כדי להגיע למקום, הוא נמצא ברחוב אוגדה 4 במישור אדומים. עכשיו, איך מגיעים לאוגדה 4? אפשר להגיע עם ווייז, אבל המקום עצמו נמצא בתוך מתחם של עוד עסקים. אם תכתבו סריגי ירושלים, תגיעו למירו. הוא נמצא שם בתוך הפינה, מאחורי הפינה, כמו שאומרים, לא על הכביש הראשי. מקום מקסים שעושה אוכל ביתי בשעות, איך אומרים, בשעות תחומות במהלך היום. הוא לא עובד, אתה יודע, יותר מדי מהבוקר או יותר מדי אחר הצהריים. כשהגעתי למקום ראיתי שיש את הקטע שהוא מקפל את הכיסאות, כי פשוט, איך אומרים, רק מתי שהוא פותח את הכיסאות, או פותח את הכיסאות מהאלכסון שלהם, אז יש לו את כל המנות מוכנות, זה כמו סימן מוסכם. מירו נמצא שם כל הזמן ומתבך את כל המאכלים האלה, אתה יכול לראות את הפיטה הנהדרת שהם הכינו לי שם, הוא מקבל שלוש קציצות בתוך פיטה, אין סיכוי שתיקחו נגיסה בלי להרגיש בשר שנימוך תוך שנייה בתוך הפה. בשר נהדר, בשר מאוד מאוד טרי, מבושל למשעי, כמו שאומרים. יותר ממעולה. מירו, כמו שאמרתי, ברחוב אוגדה 4 במישור אדומים. לכו לאכול, אם אתם נמצאים על כביש 1, כמובן, בירידות לים המלח, או בעליות מים המלח, ובא לכם לאכול משהו שדומה לאוכל אמיתי, אוכל ביתי, קחו 3 דקות, ספרתי את זה, 3 דקות מהכביש הראשי, ואתם תהיו שם במקום נהדר. אוקיי, תודה רבה, קובי. תודה רבה לך.